העונה, עושים את הקידומים של השחורות. זה אחלה פתיח לתחילת השנה. זה ייתן אנרגיה טובה להתחיל את השנה. להתחיל את השנה במשהו חיובי שממלא אותנו בהרבה אנרגיה. יש לנו היום כמה חבר'ה שצריכים לקבל את הקורה שחורה, כמה חבר'ה שצריכים לקבל את האחד, ועוד אחד שמקבל דן 2, ואני אתן, אתן את הבמה לכל אחד בנפרד. אנחנו נתחיל מאיציק רובינו. איציק כבר